אף פעם אל תיתן בראש, זה עושה את הקורבן מעורפל. או, זה אגרוף. רצית אותי? אני כאן. רציתי לדעת מה תעשה. לא אכזבת אותי. נתת ל5 אנשים למות. ונתת ליוני להתחזות לך. איפה יוני? אתה יודע שאתה קר. אתה לא מבין שהאידיוטים האלה רק רוצים שתעוף כדי שיוכלו להחזיר את המצב לאיך שהוא היה? הם לא יודעים שאי אפשר להחזיר את המצב. אתה שינית את הכל, עמוס, לתמיד. אז למה אתה רוצה להרוג אותי? תגיד לי, אתה בסדר? למה שאני ארצה להרוג? מה אני אעשה בלעדיך? יחזור לרסס כהנא צדק, תחנות אוטובוס? עברתי את הגיל. אתה משלים אותי. אתה זבל, שהורג אנשים בשביל כסף. אל תדבר כמו אחד מהם, אתה לא. גם אם היית רוצה להיות. בשבילם אתה סתם עוד איזה פריק, כמוני. הם צריכים אותך עכשיו. שלא, הם יעיפו אותך כמו איזה מצורע. כל המוסר שלכם, האתי, בדיחה, הם טובים רק איך שהעולם נותן להם להיות טובים. כשמתחיל להיות קשה, האנשים המתורבתים האלה אוכלים אחד את השני. אתה מבין, אני לא המפלצת פה. מקסימום אני מקדים את זמני. איפה יוני? יש לך את כל החוקים האלה שאתה חושב יש שיצילו לי רק אותך. חוק אחד. וזה בדיוק החוק שתצטרך לשבור כדי לדעת האמת. שהיא? שהדרך ההגיונית היחידה שאנשים יכולים לחיות זה בלי חוקים. והלילה אתה תשבור את החוק האחד שלך. אני שוקל את זה. עמוס, אתה תצטרך לשחק איתי את המשחק שלי, אם אתה רוצה לפחות לנסות להציל אחד מהם. הם? אתה יודע שהיה איזה רגע שבאמת חשבתי שאתה יוני? איך שקפצת באבירות כזאת להציל אותה. זה היה... וואו, תראו אותך. תגיד, יוני יודע עליך ועל השפנפנה שלו? איפה הם? להרוג זה לבחור. איפה הם? לבחור חיים של אחד על פני חיים של אחר. השותף שלך, הרקלה המקסימה שלו. עם כל הכוח שלך. על אף אחד אתה לא יכול לאיים. וואו. עמוס, אל תדאג. אני אגיד לך בדיוק איפה הם נמצאים, שניהם. אבל העניין הוא שאתה תצטרך לבחור אחד מהם. הוא ברחוב הדקל 4, היא בבן גוריון פינת בגין.